אהבת חינם, כתבה ריקי זקן. בואו ונאהב, אהבה היא בחינם, שנאה היא סתם, אין לה טעם. בואו ונאהב, אהבת חינם עכשיו. רק ילדים חכמים יודעים לסלוח. רק ילדים חכמים יודעים שבסליחה יש כוח. מתוך כעס יוצאות המילים הלא נכונות. מתוך כעס המילים מתבלבלות. בואו ונסלח, סתם כך. בוא חברי, אהיה לי אח. בואו ונאהב, ככה מן הסתם. אהבה היא בחינם.